אני חושבת שאייל גולן ישיר לך יפה שלי. זוכרת, זוכרת, ורוצה שתביא אותו כבר, אני נו, באמת, אני בסוף, אני אומרת לך. אז חשבנו להזמין לפה את אייל גולן שישיר לך, אבל זה נראה לנו פשוט מדי. שמעון, תתקדם, תתקדם, תזדה. מה יותר טוב מאייל גולן שאייר לך יפה שלי, בא? אין דבר כזה יותר טוב מאייל גולן. שימו לב, להקה, בבקשה. אני אלך לשיר לך. אם הוא ישתדל, אייל גולן, עשית לנו את ה... עשה לי את זה. כן, כן. ואני מאוד מאוד מתרגשת, באמת. ושימון, גם לך, שהיית הסגן שלי שלוש עולות. כן. ואני עוזבת. אייל, זזים? רגע, רגע, שנייה, שנייה, את לא הולכת לשום מקום, שנייה. לא, לא, אני יודעת. תכף אני אשחרר אותה, יש פשוט משהו חשוב להגיד לך ולצופים. לא סובל דיחוי? לא סובל דיחוי. יאלי, חכה לי באוטו, ממי. מיד מגיע. תודה רבה לי, אייל גולן. בואי, בואי. מה עוד? אני לא אעמוד בזה, זה? בואי, בואי. תכף הוא יחכה לך, תכף זה. אני מאוד מרוגשת. הגיע רגע הפרידה.
לא, לא, שימון, אל תעזוב אותי, נעמי. אל תעזוב. זה את עוזבת אותי. אה, נכון, נכון. לפני שאני אגיד לך את מה שרציתי, כן. אני רוצה להגיד תודה לאנשים שעושים את התוכנית הזאת כבר 3 עונות. אתם לא רואים אותם כי הם נמצאים מאחורי הקלעים, אבל רק בזכותם הגענו עד הלום. אני לא הגעתי עד הלום, הגעתי הרבה יותר רחוק. נכון. אז זאת ההזדמנות להגיד תודה לצוות שלנו שעשו עבודה נהדרת, במיוחד למפיקת התוכנית שירי לוטן. שירי לוטן! ולעורכת והתסריטאית הראשית תמר מרום. תמר מרום! בואו שנייה, בואו, אל תתביישו, בואו שנייה, בואו. תעשו רגע, נו. הנה הם העורכת והמפיקה. תמר מרום, שירי לוטן. מה זה? קצת יש להם פחד קהל, הם בדרך כלל מאחורי הקלעים. שלום לכם, הנה הם פה עכשיו, אתם רואים. כל אחת צעד אחורה אתם מפוטרות, שתיכם. מה הבאת את שתי הכחבות האלה? לא כחבות, מה זה כחבות? מה זה צריך להיות? זאת המפיקה והיא העורכת של התוכנית הזאת, זה הכל. אתם מפוטרות, אמא קוראת לכם הביתה, מופקרות. אני מתנצל, אתם מכירות אותה, נכון? מה זה צריך להיות? תודה רבה לשירי לוטן ותמר מרום ולכל הצוות המוכשר במסעות רק בישראל. איזה חמודות, בבקשה. תודה רבה, תודה רבה, תודה רבה, תודה רבה. חמודות, נכון? עוד פעם אחת, אתה מביא לפה מישהי חמודה כזו, אני עוזב. לא, אל תעזבי, אל תעזבי. למרות שאת עוזבת ב... מגיעות גם מחיאות כפיים, עכשיו ברצינות, די. מגיעות מחיאות כפיים לכל השחקנים והניצבים המוכשרים ששיתפו איתנו פעולה ב-66 התוכניות של רק בישראל. רובם נמצאים כאן הערב בקהל. בואו, תקומו, אני רוצה שתהיה... מחיאות כפיים, קומו, קומו. תילה והדסה. תילה והדסה. קומו, קומו. קומו, כן. אורלי, תמר. תמר. סימה, הנה הם פה. בקהל, תודה רבה. דסה, תילה והדסה, אורלי. יס. חממי, ארוס, ארוס בלי ויינרמן. כן. חממי. טוב. ועכשיו, משהו אישי ממני אלייך, אוקיי? מה עכשיו, תחמן בן תחמן? זה מה שרציתי להגיד לך כבר הרבה זמן, לא מצאתי את ההזדמנות הנכונה, והשלוש שנות אני שומר את זה בבטן, אז עכשיו חשבתי שאולי הגיע הזמן ש... כן. אז אני יודע שזה תהיה בשבילך הפתעה מוחלטת, ואני לא יודע איך להגיד את זה, אבל זאת באמת ההזדמנות האחרונה. נו, שמעון, תפנים החוצה. כן. אז זהו, שרציתי רק להגיד לך... מה, תגיד, תגיד, תגיד. סליחה, אתם יכולים לרגע מצלמות, זה משהו אישי. כן. שנייה, בן אדם רוצה להגיד לי משהו מופן אישי. נו? רציתי להגיד לך ש... מה, תגיד לי, נו, דבר כבר! מה אתה רוצה להגיד לי, שאתה נמשך אליי בטירוף? כן. לא באמת, שמעון, אני ידעתי את זה! מה אתה באמת חושב שאני לא ידעתי? שמעון, אני ידעתי והרגשתי כל הזמן. כן. אבל אני אישה נשואה. כן. יש לי 3 ילד. כן. דרך אגב, אני סיפרתי לך פעם על הילדים שלי. כן, יש אחד עזרא, לא? נכון, נס רפואי. נס רפואי, כן. אז ממי, אני מצטערת, זה לא ילך בינינו, ידעתי שאתה... אז יודעת מה את? דו פרצופית. אבל שני הפרצופים יפים. יפים. טוב, ממי, נגמר, אני זזה. יאללה. שנייה, עוד דבר קטן, עוד משהו קטן בשביל איך שהכנו. נו מה? עד היום ראינו ברק בישראל את כל המנהיגים, הפוליטיקאים, את ראש הממשלה, בעיקר מדובבים. מדובבים. מדובבים, זאת אומרת, נתנו להם לדבר מה שרצינו שהם ידברו. הערב אני רוצה להראות לך דברים של אהוד ברק באמת. ערב טוב לך, אדוני ראש הממשלה. שמעון ולימור, ערב טוב. אני רוצה להתקרב בזמי שוב לצערי מלימור. לאחל שמעון. ואולי גם למירו, שהתגברו על חרדת הנטישה. ולך, אורנה בנאי, לאחל הצלחה רבה בכל מה שתעשי, והרבה הרבה אושר. אני למדתי להכיר את אורנה בנאי כשהיא נהנתה במחווה יוצאת דופן לבקשה שלי לבוא איתי ועם נווה ועם ריטה אל תושבי שלומי בערב יום העצמאות, ושם נוכחתי כמה העם כולו, לא רק אני, אוהב אותך, אורנה. לא רק את לימור, אלא אותך, אורנה. ואני משוכנע שבאמת אותו בלתי אמצעיות ואותו חוש הומור שלא יודע גבולות, ושמחזיק אותנו גם צוחקים, וגם כתוצאה מזה קצת יותר בריאים, בעיקר כשאנחנו צוחקים על עצמנו, אותו חוש הומור ימשיך לשרת אותך בכל אשר תלכי. ובאמת אני מאחל לך דרך צלחה, הרבה הצלחה, ומזמין אותך להיות יועצת ראש הממשלה לענייני קשר עין ולב ישיר עם העם. תודה רבה. תודה רבה. תודה רבה לראש הממשלה. אהוד ברק. ועוד דבר קטן שהכנו מן הפתעה קטנה. מרועדת בכל הגוף. לא, אז את רוצה לשבת? מאוד. בואי נשב. ותסתכלי על הקליפ הקטן הזה, בבקשה. And
My friend, I'll make it clear. I'll state my case, of which I'm certain. I've lived a life that's full. I've traveled each and every high. And more, much more than this. I did it. Regrets, I've had a few, but then again, too few to mention. I did what I had to do, I saw it through, without exemption. I planned each charted course, each careful step along the byway, and more, much more than this, I did it my way. For a man, what has he got? If not himself, then he has not to say the thing. כפיים לאורנה בנאי. רוצה להגיד משהו? אני צריכה להתאושש. פרסומות ונחזור לממש דברי סיום אחרונים. תודה רבה, פרסומות מיד נשאר. My friend,